לנמר. אל תנמר שאין החרב. לא, נמר. איך הם נכחדו? הנמרי שאין החרב, לא, מזג האוויר היה חם וחם יותר. עד שלנמר של החרב לא היה טרף לטרוף, אז בגלל זה גם הוא נכחד. מה עם הקטע שאתה אוהב, הקול שאתה אוהב להשמיע של הפינגווין? מה זה? תספר על זה. אוקיי. איך הם מתקשרים בזה לזה? הפינגווינים מאוד דומים זה לזה. אחרי זה הם משמיעים קולות של שמיים כמו של... והם מזהים זה את זה לפי כל השירה.